אחת שואלת למה, שנייה שואלת כמה עולה לנו לחיות. אפילו ראש הממשלה כבר לא מבטיח לנו יום יותר בהיר. באתי היום להביע סולידריות עם מאבק עובדות ועובדי מתחם ביאליק למען העסקה הוגנת. מעולם לא תיארתי לעצמי שעובדי מתחם ביאליק שחיים בלב העיר המודרנית, עיר האפשריות הבלתי מוגבלות, אנשים כישרוניים ובעלי השכלה גבוהה, תהיו זקוקים לסולידריות מאיתנו, עובדות החקלאות הערביות. לפני כחצי שנה פנינו בבקשה פשוטה לעיריית תל אביב וביקשנו שתכיר בנו, בקיומנו וביותנו עובדים מן המניין. בקשה פשוטה זו לקבלת שכר הוגן ותנאים סוציאליים לפי חוק נפלה לדאבוננו על אוזניים ערלות. בעצם אנחנו מועסקים פה על ידי עיריית תל אביב. עיריית תל אביב היא גוף ציבורי, אנחנו בארנונה שלנו מממנים אותו, ואותו גוף ציבורי שבמקרה הזה אפילו לא נדרש לשום סוג של שקיפות משלם לנו תלוש שכר ולא מזכורת, שלא כולל זכויות סוציאליות, לא כולל לא ימי מחלה, לא פנסיה, לא חופשה, שום סוג של פיצויים במקרה של פיטורים או כל סוג אחר של הפסקת עבודה, לא דמי אבטלה. ובעצם אנחנו כבר כחמש שנים מועסקים ככה. אנחנו עובדים במתחם ביאליק במגוון משרות, ממשרות הדרכה, אל חצאי משרות, אל משרות מלאות, ואף אחד מאיתנו בכל תחום לא מקבל את התנאים שלו או את צורת השכר הראויה לו. אנחנו מנסים כבר שנים רבות להתאגד ללא הצלחה מרובה, וסוף סוף לקח, אחרי כל כך הרבה זמן, אז הגענו באמת למען והם מסייעים לנו בצורה בלתי נדלית להרים את כל מה שאנחנו עושים כאן כדי לזכות בזכויות שלנו. שמונה של איש אחד רוצה להיות לבד, כולם כמה שמינים מנחת, יד רוחצת יד. שכונה של איש אחד רוצה להיות לבד, כולם כמה שמינים מנחת, יד רוחצת יד. כעובדת קבלן בחקלאות עברתי על בשרי את הניצול הקשה. במבט שטחי נראה כאילו אנחנו באים משני עולמות נפרדות, אבל האמת היא שהשיטה של ניצול וזלזול בזכויות העובדים מאחדת אותנו. הולך בשדות זהב, עשן שואף נושף.